פרק למד. וישלח יחזקיהו על כל ישראל ויהודה, וגם איגרות כתב על אפרים ומנשה, לבוא לבית אדוני בירושלים, לעשות פסח לאדוני אלוהי ישראל. וייבעץ המלך ושריו וכל הקהל בירושלים לעשות הפסח בחודש השני, כי לא יכלו לעשותו בעת ההיא, כי הכהנים לא התקדשו למדי, והעם לא נאספו לירושלים. וישר הדבר בעיני המלך ובעיני כל הקהל, ויעמידו דבר להעביר קול בכל ישראל מבאר שבע ועד דן, לבוא לעשות פסח לאדוני אלוהי ישראל בירושלים, כי לא לרוב עשו ככתוב. וילכו הרצים באיגרות מיד המלך ושריו בכל ישראל ויהודה, וכמצוות המלך לאמור, בני ישראל, שובו אל אדוני אלוהי אברהם, יצחק וישראל, וישוב אל הפלטה הנשארת לכם מכף מלכי אשור. ואל תהיו כאבותיכם וכאחיכם, אשר מעלו באדוני אלוהי אבותיהם, וייתנם לשמה כאשר אתם רואים. עתה, אל תקשו עורפכם כאבותיכם, תנו יד לאדוני, ובואו למקדשו אשר הקדיש לעולם, ועבדו את אדוני אלוהיכם, וישוב מכם חרון אפו. כי ושובכם על אדוני, אחיכם ובניכם לרחמים לפני שוביהם, ולשוב לארץ הזאת, כי חנון ורחום אדוני אלוהיכם, ולא יסיר פנים מכם אם תשובו אליו. ויהיו הרצים עוברים מעיר לעיר בארץ אפרים ומנשה ועד זבולון, ויהיו משחיקים עליהם ומלעיגים בם. אך אנשים מאשר ומנשה ומזבולון נכנעו ויבואו לירושלים. גם ביהודה הייתה יד האלוהים לתת להם לב אחד, לעשות מצוות המלך והשרים בדבר אדוני. ויאספו ירושלים עם רב לעשות את חג המצות בחודש השני, קהל לרוב מאוד. ויקומו ויסירו את המזבחות אשר בירושלים, ואת כל המקטרות הסירו, וישליחו לנחל קדרון. וישחטו הפסח ב-14 לחודש השני, והכהנים והלוויים נכלמו ויתקדשו ויביאו עולות בית אדוני. ויעמדו על עומדם כמשפטם כתורת משה איש האלוהים, הכהנים זורקים את הדם מיד הלוויים. כי רבת בקהל אשר לא התקדשו, והלוויים על שחיטת הפסחים לכל לא טהור להקדיש לאדוני. כי מרבית העם רבת מאפרים ומנשה, יששכר וזבולון, לא התטהרו, כי אכלו את הפסח בלא כך כתוב, כי התפלל יחזקיהו עליהם לאמור, אדוני הטוב יכפר בעד. כל לבבו הכין לדרוש האלוהים אדוני אלוהי אבותיו, ולא כטהרת הקודש. וישמע אדוני אל יחזקיהו וירפא את העם. ויעשו בני ישראל הנמצאים בירושלים את חג המצות שבעת ימים בשמחה גדולה, ומהללים לאדוני יום ביום הלוויים והכהנים בכלעוז לאדוני. וידבר יחזקיהו על לב כל הלוויים המשכילים שכל טוב לאדוני, ויאכלו את המועד שבעת הימים
מזבחים זבחי שלמים ומתוודים לאדוני אלוהי אבותיהם. ויבעצו כל הקהל לעשות שבעת ימים אחרים, ויעשו שבעת ימים שמחה, כי חזקיהו מלך יהודה הרים לקהל 1,000 פרים ושבעת אלפים צאן, והשרים הרימו לקהל פרים 1,000 וצאן 10,000, ויתקדשו כהנים לרוב. וישמחו כל קהל יהודה והכהנים והלוויים וכל הקהל הבאים מישראל והגרים הבאים מארץ ישראל והיושבים ביהודה. ותהי שמחה גדולה בירושלים, כי מימי שלמה בן דוד מלך ישראל לא חזות בירושלים. ויקומו הכהנים הלוויים ויברכו את העם, וישמע בקולם ותבוא תפילתם למעון קודשו לשמיים.